את המנזר כרמליטיות וכרמליטים בארץ, ויש לנו את זה על הכרמל בחיפה. אבל כל העלילה נראית, בהתחלה כשהסתכלתי על זה אמרתי, עכשיו את זה לעלות? למה? וככל שנכנסתי יותר ליצירה, נכנסתי לזה ולסיפור ולמוזיקה שהיא לדעתי מוזיקה גדולה, לא פשוטה, וחשבתי, כן, אפשר לעשות מזה דבר נפלא. אני בכל אופן מאוד מאוד התרגשתי שעברתי על היצירה. לפני זה, כמה דברים על המלחין שלנו. פרנסיס פולנק, בחלק מהתרגמים אתם תראו לא הדיאלוגים של הכרמליטות, אלא השיחות של הכרמליטיות, זה אותו דבר. כן, רק יותר בעברית. פולנק כתב את זה ב-1957, הוא עבד על האופרה הזאת 3 שנים. מתוך 3 האופרות שפולנק כתב, זאת הארוכה ואולי המסובכת ביותר. קצת שנדע למקם את פולנק. פולנק הוא מלחין צרפתי, הוא נולד בפריז, הוא הדור שבא אחרי האימפרסיוניזם. זאת אומרת, האימפרסיוניזם הצרפתי זה זרם אומנותי צרפתי שבראשו עמדו פורה, דביסי ורבל, שכולם גרו בפריז. ואחרי הזרם האימפרסיוניסטי, שהוא מאוד מאוד מעודן וחולמני, ומוזיקה שבחלקה הגדול היא מאוד מאוד זורמת ומתוקה ונעימה, נעימה וסקסית מאוד, אבל בשום אופן לא ברוטלית או לא חוצפנית. אחרי הזרם הזה הגיע זרם האנטי-אימפרסיוניזם, שאליו פולנק שייך, וכל זה בשנות ה-30, 40, 50 בפריז, שזה תור הזהב של פריז. זאת התקופה שפריז הייתה מרכז חיי התרבות. כל מי שרצה ללמוד, מי שיצא לארץ, מהארץ ללמוד בחול, היום כולם נוסעים לניו יורק, אז כולם נסעו לפריז. איפה שלחו את נינה זלצמן בגיל 17? ישר לפריז, לקורטו, פריז, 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 פריז. זה היה המרכז. אז גם נעמי שמר מרצונה נסעה לפריז כדי ללמוד שנסון צרפתי, כי הייתה משוגעת על לסיס ולקומפניון דה לשנסון וזה, אלה גם השנים של שנות המיראז'ים, כן? אז זה השנים שצרפת הייתה ארצות הברית שלנו, כן? גם זה נגמר. טוב, זה דיוקן של פולנק, כפי שצויר בידי פיקאסו ב-1957, ואתם צריכים לחשוב שאנחנו מדברים כאן על חוג שלם של מלחינים שקראו לעצמם בעקבות השלישייה האימפרסיוניסטית, הם קראו לעצמם לסיס, השישייה. הם כללו את פולנק, ז'ורז' אריק, לואי דורה, ארתור רונגר, דריוס מיו, ומזל טוב, אישה, ז'רמן טייפר, מלחינה. מתוך השישייה הזאת, הכי הרבה מנגנים היום את פולנק. בזמנו ניגנו יותר אונגר ומיו. זוכרים את פסוקו של יום עם המנגינה הזאת? פעם, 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 כשעוד טלוויזיה הייתה טלוויזיה והיה ערוץ אחד בעולם, זה של ז'ורז' אריק, שהתמחה במוזיקה לסרטים. אז גם זה נשאר לנו מהשישייה הצרפתית. אני רוצה שנתמקד בפולנק עצמו. פולנק נולד בפריז למשפחה עמידה ב-1899. האבא שלו היה קתולי אדוק, איש עסקים, והאם הייתה פסנתרנית ובוהמיאנית. מה? קתולי ובוהמיאנית נעשה, כן? כי שיקון קרלס לדעת, וזה דרך אגב יהיה קו, למה אני מציינת את זה? כי זה הופך להיות קו מרכזי באישיות של פולנק. הוא בוהמיאן רציני ביותר, והוא בא לך בסוף עם יצירות סופר דתיות. הוא נהפך לקתולי אדוק, אבל זה לקח לו הרבה שנים. לפני זה הוא היה בוהמיאן, הומוסקסואל מוצהר, בזמנים שאף אחד לא דיבר, וחי חיים מאוד מאוד רעבתנים של בוהמה ומועדונים. בסוף,
היה מאוד מאוד קתולי, ובסוף הזה גם קשורה האופרה שלנו. נולד למשפחה עמידה, אבל כבר שהוא היה בן 16 מתו שני ההורים בזה אחר זה, והוא חיפש אב רוחני. הוא מצא את האב הרוחני הזה בלימודי פסנתר אצל פסנתרן ממוצא ספרדי, ריקרדו וינס, שהיה גם הפסנתרן שהיה חבר של רבל, והפסנתרן הזה לימד אותו פסנתר והפך להיות האבא הרוחני שלו. השנים הם שנים של מלחמות, ב-1918 עד 1921, הוא התגייס לצבא הצרפתי בתפקיד לבלרי, במקביל הוא התחיל גם להלחין. היצירות הראשונות שלו הן יצירות לפסנתר כמובן, קטעי פסנתר כמו מובמנט פרפטואל בתנועה מתמדת, וב-1920 הוא חיפש עמיתים, הוא חיפש חוג של יוצרים, ואז הוא הצטרף לשישייה לסיס, השישייה הצרפתית, שהיו שישה מלחינים ועוד שלושה משוררים, ארגון, אפולינר וקולט, ועוד השפעת אריק סאטי. זאת אומרת, יש לנו באמת חוג ספרותי שלם של השנים האלה, שנים מאוד מאוד קשות בפריז, קודם כל מלחמת עולם ראשונה, ושהיא עקובה מדם. הסתיימה המלחמה, הוא החליט שבעצם הוא אף פעם לא למד. הוא למד פסנתר, אבל הוא לא למד קומפוזיציה, הוא לא גמר שום דבר אקדמי, וזה חסר לו. אז הוא הלך ללמוד בקונסרבטוריון של פריז אצל שארל קשלן, שהיה מוזיקאי ומתזמר גדול באותה תקופה. וקשלן גם הכיר לו את הבלט הרוסי שעבד בפריז. הבלט הרוסי בניהולו של סרגיי דיאגילב. סרגיי דיאגילב, זה היו לו חושים שלא מן העולם הזה לגלות מלחינים כשהם בראשית דרכם. הוא היה מן אריק איינשטיין של עולם הבלט. הוא ידע לאתר כישרונות עוד לפני שאף אחד שם עליהם את האצבע. וכך אם דיאגילב הזמין בלט אצל פולנק הצעיר, אז גם דיאגילב, הבלט נקרא איילות, אז גם דיאגילב הרגיש שיש פה כישרון גדול. בשנות ה-20 שלו הוא הלך לשני אפיקים. קודם כל הוא תמיד התעקש להיות מלחין ליד הפסנתר. אז הוא תמיד עבד עם הזמרים בעצמו, ליווה אותם בעצמו, וכתב המון המון מחזורי שירים עם שני חברים, הבריטון פייר ברנארק והסופרן דניס דובל, תכף נראה אותם. במקביל, באותם שנים באופנה, שנות ה-20 של המאה ה-20, היה הזרם שנקרא נאו-קלאסיקה. התחברו מחדש לברוק, אמרו די עם הרומנטיקה ועם השמלץ, זה לא מתאים, בימים של מלחמות עולם, וסטרווינסקי כתב את פונצ'ינלה וחזר בכלל לפרגולזי, ובהשפעת הנאו-קלאסיקה פולן כותב קונצ'רטו, לא לפסנתר, לצ'מבלו ב-1928, וקונצ'רטו לעוגב ב-1938. בעצם הבחירה בפסנתר ובעוגב יש את הרעיון ללכת אחורה בזמן ולהתחבר לעולם כפי שהיה פעם. פולנק היה הומוסקסואל מוצהר, עוד הרבה לפני שדיברו על זה, הוא דיבר על זה חופשי והתרועע עם גברים. ב-1936 בן הזוג שלו, אוקטב פרו, מת מתאונת דרכים. זה שיתק את פולנק לגמרי. לא רק שיתק אותו, אלא פתאום במקום הסגנון המאוד מאוד קליל שהיה לו, סגנון טיפה קברטי, הוא התחיל לחשוב על סגנון קצת יותר רציני, בכובד ראש, והתחיל להתעניין בדת. הלך לקצה השני. לא נתנו לו הרבה זמן, ב-1940 גייסו אותו עוד פעם לצבא הצרפתי, רק לשנה אחת, זה מלחמת עולם שנייה. הוא חזר מהצבא הזה ב-1945, הגבולות קצת נפתחו, והוא חבר למלחין בריטי מפורסם, בנג'מין בריטן, גם הוא הומוסקסואל, וזה הביא לו קריירה בינלאומית והזמנות נוספות. בשנים הבאות, פולנק הרגיש שהגיע הזמן למשהו יותר עמוק, יותר בשל. והוא שעבד כל ימיו עם זמרים, אמר, עכשיו הגיע הזמן לכתוב אופרה. אז הוא כתב שלוש אופרות, כל אחת מהן פורצת דרך בדרכה ולא דומה לשום אופרה אחרת. זה one of a kind. האופרה הראשונה הייתה אופרה קומית,
הכותרת שלה כבר ממרידה, לממי דה תרז, הציצי של תרזה. מצחיקה וקלילה. אחרי זה הוא השקיע 4 שנים, הכי הרבה שהוא השקיע אי פעם, לכתוב את האופרה הדיאלוגים של הקרמליטות. זה בין 1953 ל-1957. וכשהוא סיים את הדיאלוגים של הקרמליטות, שזה אופרה גדולה, עם 6 סולנים ועם 2 מקהלות, 3 מערכות, 12 תמונות, הוא אמר, אני רוצה לנסות עוד כיוון, וכתב אופרה אחרונה שנקראת לבואה אומר, הכל האנושי. הרעיון הוא לפי ז'אן קוקטו, גם איש מהחוג הספרותי, גם הומוסקסואל, איש אשכולות שגם כתב וגם ביים, והיה עסוק גם בנושא הקולנוע. מה שמעניין באופרה האחרונה של פולנק, בהכל האנושי, שזה אופרה לאישה אחת. אישה אחת שמדברת בטלפון. כל האופרה היא מדברת בטלפון עם החבר שלה שזרק אותה. והמוטיב החוזר זה, אלו, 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 וכל פעם הוא מנתק לה את השיחה, ועוד פעם, אלו, אלו, והיא מצלצלת ומבקשת ומתחננת ובוכה ומשתגעת, והכל דרך הטלפון. רעיון גאוני, רעיון מאוד עכשווי, היום הרי גומרים איתך ומתחילים איתך ב-SMS ובוואטסאפ, מישהו בכלל תורח להיפגש פנים אל פנים. אז בעצם פולנק ידע איכשהו תמיד להיות לפני זמנו ולחשוב על משהו רענן. פולנק נפטר ב-1963 בדירה שלו, הדירה הייתה מול גלני לוקסנבורג בפריז, זה היה התקף לב, הוא נקבר בבית הקברות פר לשז, שזה בית הקברות של כל גדולי צרפת, דביסי נמצא שם, שופן נמצא שם, רוסיני נמצא שם, פטרוצ'יאני נמצא שם, פר לשז, בית הפר לשז, האבן, אבן, אבן פינה לזיכרון. זה משהו על החיים. אני רוצה שתראו אותו. למזלנו, 1950, יש קצת קולנוע, אפשר לראות אותו בשחור לבן. הוא מדבר, הוא ליד הפסנתר, הוא מציג קובץ של שירי ילדים שהוא כתב, הוא מדבר ביחד עם הזמרת, שירים פשוטים יחסי, ובאותה שיחה הוא אומר, תראה, אני כתבתי עכשיו שירים נחמדים, אבל זה לא חשוב. יותר חשוב שאני סיימתי גלוריה בתוך מיסה גדולה. זאת אומרת, הוא כבר בכיוון הדתי, והוא אוחז במקל משני קצותיו. גם שירי שטות וגם מוזיקה רצינית, כבדה, מקלתית, מיסטית, קתולית. אבל בעיקר הייתי רוצה שתתרשמו מהבן אדם. אז הוא מדבר צרפתית, אין לי כאן תרגום, את עיקר הדברים אמרתי לכם. Francis Poulenc, vous êtes aujourd'hui d'actualité, doublement d'actualité, puisque l'on vient de donner aux États-Unis d'abord, puis à Paris récemment, la première audition d'une œuvre extrêmement importante de vous, qui est le Gloria, pour soliste, chœur et orchestre, et que l'on va donner dans quelques temps la première audition d'un nouveau groupe, d'un nouveau cahier de mélodies que vous venez de composer. Oui, ce cahier de mélodies n'est pas un cahier important comme Tel jour, telle nuit ou d'autres cycles. C'est un tout petit recueil qui s'appelle La courte paille. Ce sont 7 mélodies sur des poèmes de Maurice Carême et sont des mélodies que j'ai écrites pour Denise Duval, mon interprète favori, et c'est pour que ces petites chansons soient chantées à son enfant, un petit garçon de 7 ans. C'est vous dire que c'est... dans toutes les dimensions, ça s'adresse à l'enfance. Mais ce ne sont pas des mélodies pour enfants, je veux dire. Oh non, ce sont même des mélodies très difficiles. Mais c'est, puisque Denise Duval, cette grande chanteuse, a un petit garçon, eh bien, elle lui chante de la musique. Est-ce que vous pourriez devancer cette première audition et nous offrir, sinon le cahier entier, du moins la première audition absolue, comme disent les Italiens, oui, de une ou deux de ces mélodies? Mais écoutez, c'est possible. Alors, vous qui les connaissez, qu'est-ce que vous croyez que nous devons faire, vous qui les connaissez, ces mélodies? Bien, moi, j'aimerais bien que l'on commence par la 5e, qui s'appelle Les anges musiciens. Et puis, on pourrait continuer les anges musiciens, par la 2e, qui est Quelle aventure. Très bien, parfait. Sur les fils de la
שיר ארס, והאימא שרה לילד שלה. Quelle aventure! Une puce dans sa voiture tirait un petit éléphant. En regardant les deux ventures, où scintillaient les diamants. Mon Dieu, quelle aventure! Qui va me croire aussi longtemps? L'éléphant tout d'un air absent, suçait un pot de confiture. Mais la puce n'en avait cure. Elle tirait en souriant, mon Dieu, que cela dure, et je vais me croire dément, ça donne l'eau d'une clôture, la puce fondit dans le vent, et je vis le jeune éléphant se sauver en fendant les murs, mon Dieu, la fin des sœurs, mais comment le dire à maman? Mon Dieu, la chose est sûre, mais comment le dira ma maman? Ma te m'omrim? Mon Dieu, כן. קודם כל מוזיקה יפה, נכון? מוזיקה יפה, אקורדים יפים, הוא מנגן יפה, ויש גם הומור, ויש גם כלילות. בואו לאט לאט ננסה לחבר את כל הדברים האלה, וגם ראיתם את הבן אדם. לפולנג יש סגנון מוזיקלי ייחודי שמאחד כמה דברים. מצד אחד נאו-קלאסיקה, זאת אומרת ידע. מצד שני, השפעות אימפרסיוניסטיות של רבל, של דביסי, של השנסון הצרפתי, וגם כלילות וחוצפה והומור בצד אחד, ומיסטיקה דתית וכבדות מצד שני. האבא והאימא, זה מול זה. יש עוד השפעות נוספות של מוזיקה מודרנית באותה תקופה, במיוחד מוסורסקי שנתגלה על ידי רבל בתמונות בתערוכה ב-1922, סטרווינסקי שישב אז בפריז בשנים האלה עם פולחן האביב והנאו-קלאסיקה, ושבריה שהיה מלחין צרפתי שהושפע מאוד ממוזיקה ספרדית. פולנק הוא מלחין טונאלי. הוא כותב בסולמות נורמליים. הוא אף פעם לא השתייך לאבנגרד. אף פעם לא הלך לחפש שיטה כדוגמת שנברג או בולז או דדקפונים או ביינפורמנים או ביטונלי או טרנסטונלי או אלקטרוני, שום דבר. הוא נשאר ליד הפסנתר והוא מלחין טונלי. אבל הטונליות שלו, האקורדים שלו, תמיד קצת ג'אזים, תמיד מתוחכמים. יש לו שולות ושילוב קולות מיומן, יש לו תמיד מקצבים סוחפים. זה טונליות ברמה גבוהה. אבל הוא אף פעם לא ניסה להיות אבנגר. אף פעם. ונדמה לי שבליבו גם שנה את זה. בניגוד לבולז, שהיה מלך האבנגר, מסיין שלימדנו כאן טורן גלילה, שהלך לבנות לו סולמות מהציפורים. לא. פולנק נשאר עם הסולמות המסורתיים, רק הרחיב אותם, ואוסיף בהם דברים שהוא אהב. לפולנק יש תזמור אופייני. יש לו צליל תזמורתי שאתה יודע, זה פולנק. במרכז הוא משוגע לכלי נשיפה. לא סתם כלי נשיפה, כלי נשיפה מעץ. והוא היחיד, המלחין היחיד, בכל הרפרטואר, שישב וכתב סונטה לכל כלי נשיפה מעץ שקיים. זאת אומרת,
יש לו סונטה לקלרינט ולבסון, יש לו סונטה לחליל ופסנתר, יש לו סונטה לאבו ופסנתר, יש לו סונטה לקלרינט ופסנתר, יש לו טריו לאבו וקלרינט ופסנתר, יש לו סקסטט לחמישיית כלי נשיפה, חליל, אבו, קלרינט, בסון, קרן ופסנתר. וזה כל מה שיש להם לנגן, מסכנים. אם אתם נכנסים לאיזשהו פסטיבל של מוזיקה קאמרית בעולם, תראו כלי נשיפה, יהיה פולנק. הוא נכנס בתוך מקום שאיש לא כבש קודם. מה הוא כל כך אוהב בצלצול הזה של כלי הנשיפה? חלק מזה, זה מה שנקרא מונדיה, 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 הצליל של השפה הצרפתית. כלי נשיפה מעץ, ובמיוחד הבור, מונדיה, מונדיה, זה רדיקול נספר, זה הולך דרך האף. גם השפה הצרפתית עם הסוקרה ומיקרה ומיניו, וסלו, הולך דרך האף בגודל של דגול. הכל נכנס הנה, זה שפה מה שנקרא נזלית. Il faut prêtre, il faut qu'il manque, il faut que je pense, surtout le chiffre de la mathématique, l'arithmétique, הכל הולך פה, וזה גם הולך מאוד מאוד גבוה, מקס כסה, מקס קיליה, אלור דלור, והספרניות, זה מהר מאוד מצפצף. והוא מצא שהביטוי המצוין ביותר לשפה, ולאיכות של השפה, זה לא לשבת ולכתוב עוד רביעיית מיתרים קאמרית, כמו שכתבו בטהובן ומוצרט והיידן וברהמס, לך תתחרה איתם. אלא בוא נכתוב לכלים האלה, שהם יתומים, אין להם מה לנגן, מי בכלל מסתכל עליהם, יש להם תפקיד תזמורתי, משווים בירקתי התזמור. צריך לראות אותם בשורה רביעית חמישית ואז יש להם סולו, אבל אין להם רפרטואר סולני. ואז הוא ישב ומילא לאורך שנים את הרפרטואר הזה. עכשיו, בתוך הרפרטואר הזה, הוא בדרך כלל משלב את זה עם פסנתר, כי זה הכלי שלו והוא מחובר לפסנתר. לתוך זה הוא מכניס, למשל, בסקסטט, לפסנתר וכלי נשיפה, כמה מעקרונות הכתיבה שלו. איזה התחלה? זה פולנק. הרבה הוא-הה על מאומה. ומיד. המולה פריזאית. אתה שומע את זה? זה פולנק. זה מין פרפטום מובילה שעליו יש את הציוץ הצרפתי. צרפתים גם מדברים נורא מהר. הצרפתים מדברים במהירות כזאת שאתה פשוט משתגע. הם בולעים חצי מהמילים. ואין מי שלחד את האפירה הזאת, גם של הנזליות, גם של הגובה וגם של המהירות המטורפת, כמו הקטעים המטוריים של פולנק. פרק ראשון מתוך הסקסטט. תראו איזה התחלה חצופה. סדים כאלה. פטפוט צרפתי רציני. (מח)
שיר החליל מהשוק. בסון, חליל. הבוב. לקצב. ועכשיו מנגינה לירית שאני שומעת. הולך ומתפתח. הרמוניה מאוד עשירה. יש גם תמיד צד נוסטלגי. של נוסטלגיה, השנסון הצרפתי הלירי, והחוצפה נכנסת, שימו לב לבסון,
במהירות. לקשקוש. לול תרנגולות בפריז. מה אתם אומרים? נורא יפה, נורא מקורי, לא דומה לשום דבר, מלא חיים, מאוד רענן, כשאני שמעתי את זה בפעם הראשונה בחיים, החלטתי שזה המלחין הכי טוב במאה ה-20, ואני הולכת לנגן את כל פולק. לא הצלחתי, יש הרבה, אבל בהחלט זה נורא יפה. עוד מילה אחת לפני שאנחנו נכנסים לקרמליטות, וזה הרעיון של נאו-קלאסיקה. הרעיון של נאו-קלאסיקה היה לצקת יין ישן בקנקן חדש. זאת אומרת, להגיד שבעצם מהרומנטיקה הכבדה סבנו, וגם מהערפילים הדביוסיסטים, מספיק, זה יותר מדי בוסם כבר, די. אז צריך במה להיאחז לעזאזל. בשביל סגנון צריך להיאחז במשהו, אתה לא יכול יש מאין. אלוהים יודע לעשות יש מאין. בן אדם יודע לעשות יש מיש. כך אמר שופנאוור, הוא צדק. בן אדם יודע לעשות יש מיש. אתה נותן לו גרעין, הוא יוכל לפתח. לא יש מאין. ובכל מלחין שאנחנו עוסקים בו, במאה ה-20, כשיש משבר גדול של מלחמות עולם, וצריך לדעת איפה להתחיל, תמיד מעניין מאיפה מתחילים, מאיזה נקודה, והרבה פעמים הולכים אחורה כדי ללכת קדימה. למשל, לוקחים את הסונטה הזאת של מוצרט. שילדים מנגנים. שואלים איך אני יכול לתת לזה גוון עכשווי. סולם אחר. וואו, זה אבל זה לא זה. זה לא הצחור של הדו מז'ור. זה שחור משחור רה במול מז'ור. ועדיין בגרעין יש את הנאו-קלאסיקה, אתה כן מתייחס לתורת אבותיך, כן מתייחס למוצרט. מצטט, אבל מרחיב לכיוון שלך, וכמובן, הצליל של כלי הנשיפה בתזמור הזה, הופך את זה מאוד חושני וצרפתי. קצת מפרק ב' בסקסטט. Thank you.
די, מספיק, היינו רציניים. עכשיו לקשקוש הצרפתי. זהו. צ'ה, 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 צ'ה. עוזרים למקצבי השוק למיניהם. וכולי וכולי. אני רוצה שניכנס לאופרה שלנו. אז קודם כל, מה שמיוחד זה שזה אופרה שמדברת על התרחשות אמיתית שבאמת הייתה בפריז בימי מהפכה צרפתית. אפריל 1789 זה מערכה ראשונה, ו-17 ביולי 1795, שש שנים יותר מאוחר, זאת המערכה השלישית. האופרה בנויה בצורה סימטרית לגמרי, שלוש מערכות, בכל מערכה 12 תמונות. במערכה הראשונה אנחנו מספרים את הסיפור של איך בחורה מבית אצולה מרגישה כל כך לא בטוחה בפריז עם אספסוף זועם ועם התנפלות על אנשי אצולה, שהיא מחליטה שהמקום היחיד שהיא תרגיש את עצמה בטוחה זה להיכנס מנזר. המנזר הופך להיות סוג של מבצר. אני אהיה נזירה, אני לא יכולה להתמודד עם החרדות האלה. מתברר שהחרדות של הבחורה הזאת הן לא מהיום. אמא שלה ילדה אותה בלידה מוקדמת גם מאיזה התנפלות של אספסוף על הכרכרה. ואז מלווה אותה העניין הזה, והיא בעצם נולדה רק לאבא ואח שמשגיחים עליה. וכל הזמן יש יותר ויותר התפרעויות בפריז, אנחנו שנת המהפכה הצרפתית, אין איש אצולה שמרגיש ממש בטוח. אם זה לא היום החרב על צווארך, אז תוך שנה תהיה בגיליוטינה, זה רק עניין של זמן. מה שהאופרה מראה, וזה כן רלוונטי להיום, זה ברגע שטרור מרים ראש, אין לו גבולות. הבחורה הזאת נכנסת למנזר כדי שיגנו עליה. במערכה שלישית, עורפים את ראשם בזו אחר זו של 16 נזירות קרמליטות. שמה עשו? כלום, הם היו קרמליטות. אז הם היו ממסד, ממסד דתי, לא חשוב איזה ממסד. הם לא היו עיקרים, אז צריך לערוף את ראשם. ההכללה הזאת, מרחץ הדמים הזה שלא נגמר ושאיש איננו היום מתחשב עליו, זה אחד הדברים שמלווים את האופרה מתחילתה ועד סופה, ואתה רואה שאין מי שיפסיק את זה. זה טרור רובספייר. כולם לגיליוטינה באיזשהו שלב. עד שהוא לא הלך, זה לא נגמר. מגיעים בסוף למנהיג. וכל עוד זה לא נגמר, אז כל הזמן מרחץ הדם נשאר, וגם החרדה של הבחורה ושל כל מיני של סביבה, שהאבא בהתחלה עוד אומר, רגע, מה אנחנו כל כך דואגים, לא יקרה לה שום דבר, היא מאחרת לחזור הביתה, טוב, אז מה, היא עם רכב מעולה, לא יקרה לה שום דבר, לא יקרה לה שום דבר, והוא כל כך הרבה פעמים אומר שלא יקרה לה שום דבר, שאתה יודע שיקרה לה משהו. זה הופך להיות סאבטקסט. לזה מגייס פולנק, ויש גם את הסיפור הזה של הסתמיות של המוות. תזכרו, פולנק, שוק חייו, והסיפור, והמעבר הסגנוני הכי חרך, והמעבר הסגנוני הכי חריף שהוא חווה, זה היה מתאונת מכונית של בן זוג. עכשיו, אחד הדברים שמשקים אותנו כשיש תאונת מכונית זה, מה זה למות מתאונה? זה סתם. למות למען המולדת, למות למען ארצנו, למות בזקנה יצירה, למות באיזה ריב רומנטי, למות מתאונת דרכים. אם היינו בוחרים, אף אחד לא רוצה למות מתאונת דרכים. הסתמיות של המוות, זה מה שמלווה את האופרה כל הזמן. המוות ברקע כל הזמן, אבל עם הסתמיות שלו. לכן, כמו שהראיתי לכם שישיית כלי נשיפה, לפולנק יש דרך תמיד להכניס.
הנרטיב הראשון, טה-דה, טה-דה, הקפיצה הזאת של הספטימה, היא תלווה אותנו בגרדון בסוף. טה-דה, טה-דה, כמו שריקה של צלף או שריקה של חרב. זה כל הזמן נמצא שם. מצד אחד זה נמצא שם. ומצד שני, בנו מנזר על הכרמל. בנזו מנזר כרמליטי. אנשים נכנסים למנזר ומקדישים לו את החיים כי הם באמת חושבים שההתבודדות וההקרבה שלהם תביא לעולם פתרון. או פתרון אישי, או פתרון אלוהי, ויש כל הזמן בצד הצרפתי הזה והמולה של הספסוף, שאתה אפילו לא רואה אותו, אתה רואה אותו רק בתמונה האחרונה, אז רואים הספסוף. באים לראות את הגיליוטינה, איזה יופי. עד אז אתה לא רואה את זה. אתה רואה את הכל בחללים סגורים, יש שני חללים סגורים. או בתוך המנזר, או בבית של בלנש, האצילה, הצעירה, שמחליטה ללכת למנזר. ואתה מרגיש שקירות הבית רועדים, שהחלון עוד מעט ייפרץ. אתה מרגיש את הרעדה שנמצאת. אז יש לנו את המולת הרחוב, ומצד שני יש לנו את ההתעקשות של הפעמונים. המורכבות של כאילו עולם שמסמן יציבות, פה תמצא שלווה, נכון? איפה תמצא שלווה אם לא במנזר? אבל גם המנזר הוא הפקר, אם הרעיון הוא טרור, הכל הוא הפקר. אין ערך אחד שנשאר על תילו, ולכן הפעמונים של המנזר הופכים להיות חלק מהקורד מורכב. שאין לה תשובה. קורדים סתומים, נכון? הקורדים עולם אחד על השני, איך אמרנו? שתי דתות, אב קתולי, אם פסנתרנית. הנה זה. שני העולמות. ולא תמצא מזור באף אחד מהם. ארבע תמונות, הראשונה בבית, כולם מודאגים, בלנש מגיעה והיא אומרת שהיא רוצה להיות נזירה, ושלוש התמונות האחרות במערכה הראשונה הם בתוך, בתוך המנזר עצמו. דמויות ראשיות, יש לנו את הבחורה שרוצה להיות נזירה, בלנש, שהיא סופרן דרמטי, יש לנו את אם המנזר שמראיינת אותה, שהיא קול מאוד נמוך ואוטוריטטיבי, קונטרה אלט. יש לנו חברה שהיא מוצאת בתוך המנזר, חברה מאוד נחמדה שתמיד מתבדחת, יש לה סופרן קליל, מה שנקרא סוברטו קולרטורה, אבל היא תמיד אומרת, חלמתי אתמול שאנחנו נמות ביחד. את מפחדת מהמוות? הם כל הזמן דוברות על המוות. מפחדת, מפחדת, תראי, אנחנו נמות ביחד. וזה מתגשם. יש את יורשת מקומה של אם המנזר שהיא מאוד חולה וגוססת בסוף מערכה ראשונה, זה מצו סופרן, אז זה הרבה קולות נשיים בכל הגיוון. סופרן דרמטי, סופרן קליל, קונטרה אלט, מצו סופרן, קצת בחורים שיהיה, אבא של בלנש, המרכיז, שדואג לה, אחיה של בלנש, השבליה, טנור, מקלות, מקלת נזירות, ומקלת רוצחים וסוערים שמריעים לגיליוטינה.
בואו נתחיל. מצאתי, אחרי שחיפשתי בכל העולם ואשתו, מצאתי גרסה עם תרגום בעברית. אבל זה מבית האופרה של סידני, והם שרים באנגלית. כמובן שצריך לשיר את זה בצרפתית. ותראו פה גם את ג'ון סאדרלנד הצעירה. המנצח הוא ריצ'רד בונינג, שהיה גם הבעל שלה. זה מ-1984 הביצוע הזה. יש לי תרגום, אז אני מאושרת. Devil, don't you go and ask the groom or the maids, instead of bursting in without a warning like a fool. I beg your pardon, dear father. There's no harm at your age in being so full of life, just as at mine I surely hope to find calm and resignation. Your dear uncle came today to see me, deprived me of my midday nap, so I was trying now to rest a little while, and maybe dozing. Why do you want to see your sister? Roger de la Masse, the very left. Soon enough he saw that he must turn back, for he would have been its bride, stopped by a mob of infuriated peasants. I have heard that we will burn the effigy of Ravi on the front of his palace. Indeed, let them burn it. When wine is plentiful and cheap, you may well expect. הם רואים, הוא מנסה להתבדח על המצב. הוא לא מבין שזה יגיע אליו. Never fear, it will pass. If you'll kindly allow me to speak my mind and say exactly what I feel, I would suggest that concerning the conveyance of my sister Blanche, that your prophecy is definitely quite wrong. The last achieved if he stays by the throne, below the Rodney Bisley. And the crowd, the carriage, forgive me, visions like those torment my sleep, haunt me night after night. I hear a lot of talk of rebellion, sometimes even revolution. Those who never watch the crowd in panic will never understand. Those frightened faces with their features contorted, thousands and thousands of eyes. At night, it was the wedding of the young of her. Everyone is watching the fireworks. A case of rockets catches fire, exploding, and it covers against the ground, driving them from fancy. Your mother quickly knocks the door of the carriage, and the groom whips the horses on, faster, faster. Now the crowd turns the carriage, while the castle window is smashed. Just in time, the carriage is freed by the arrival of soldiers.
הלידה של בלנש, שימו לב למתיקות של האקורדים. כאילו היא המשיח. בלנש נולדה. Should have known better. Once again, I fear I behaved like an utter fool. וכך יש לנו את הרקע, ככה אנחנו פותחים את האופרה, מאוד דרמטי, נכון? על ההתחלה, על ההתחלה. עכשיו, היא נכנסת לתוך המנזר, אם המנזר מקבלת אותה, ואם המנזר מאוד חשדנית, היא אומרת, תראי פה, כאילו אומרת לגברת, מנזר זה דבר רציני, צריך להאמין. זה לא בית מחסה לנשים מוכות או לנשים נפגעות חרדה. את צריכה להאמין. אז היא די קשוחה איתה, אם המנזר, והיא אומרת, את צריכה באמת להאמין. המעניין הוא, זה כשהמוות מגיע לאם המנזר בסוף מערכה ראשונה, היא הראשונה שאומרת לא מאמינה באלוהים יותר. היא הראשונה שכופרת, והיא אם המנזר כולו. אני רוצה שתתרשמו מהקולות כאן. מהקול הגבוה של בלנש והקול הקונטרה אלטה אוטוריטטיבי של אם המנזר שהיא כבר זקנה וחולה. I see the severities of our order cause you no fear. They are true. מאוד קשוחה איתה, אם המנזר, והיא לא מקבלת אותה. היא אומרת, אני נותנת לך תקופת מבחן, ונראה אם אתה עמדי בזה. עד יום האחרון של אם המנזר, ואז היא מקבלת אותה. דבר אחרון שאני רוצה להגיד לפני שהם מתחלפים למשה. רגע. דיברתי על הסיפור של כלי נשיפה. באינטרלודה תזמורתי, לפני שהגציסה של אם המנזר, שזה הסוף של מערכה ראשונה, אתם תשמעו את זה, זה מאוד אופייני לפולנג. זה קרן אנגלית מבקה. שאם המנזר הולכת לדרכה, בייסורים גדולים. היא חולה, ייסורי תופת, קורדים הרכובים, ורק הקרן האנגלית הזאת היא איזה אור באפלה, אהבה של פולנק לצליל כלי הנשיפה. Thank you.
אנחנו נמשיך את הסיפור, וטיפה גם נדבר כל הזמן תוך כדי זה על מה עושה את הסאונד של פולן כל כך מיוחד, ואתה שומע את זה ואתה מיד מזהה את זה. א', הדתיות שלו, באמצע יש כמה קטעים ששרים בלטינית, הנזירות כמובן, ואז שירים מתוך שירי דת וכו', אבל בכל מקרה, תמיד המוזיקה מזכירה טיפה, עכשיו יש לנו עוד מעט את האריית אם המזר החדשה, שתחליף את זאת שגססה ונפטרה, זאת שקיבלה את בלנש אל המנזר, אז תמיד אתה שומע את המנגינות ואתה אומר, וואו, כמה זה פשוט. כמעט כמו מנגינות גרגוריאניות, כמעט כמו איזה מזמור עתיק. מאוד פשוט. אבל כמובן נכנס לסיפור הזה של ההרמוניה הצרפתית והנאו-קלאסיקה, ופתאום... והעסק מתחיל להיות הרבה הרבה יותר עשיר והרבה יותר... מגוון. בואו נשמע את האריה של אם המנזר. דבר נוסף שהייתי רוצה להגיד לכם זה שכמעט כל המוזיקה היא מה שאנחנו קוראים סילאבי. מה זה סילאבי? שכל הברה בטקסט מקבלת צליל. הם מדברים כל הזמן. זאת אומרת, זה הכל פרלנדו. אין את המנגינות האלה שבהם יש צלילים ארוכים, אין אריות גדולות, יש במקומות מאוד יפים, אבל ברוב המקרים הם מדברים, וכל אחד, תשמעו, המנגינה כולה מורכבת מעברות זהות באורכם. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5. מה שעושה זה השיר, זה כמו שאמרנו, גם הרמוניה כמובן היא הרמוניה, מה שאנחנו קוראים, הרמוניה מודלית שהולכת לעולם של מודוסים עתיקים. מנגינה שנגנתי לך לא שמעתי? אז זאת ג'ון סאטרלנד הצעירה. בכל זאת אוסטרלית וגם הטלוויזיה האוסטרלית. אם המנזר החדשה מזכירה להם מה בעצם תפקידם עלי אדמות של הנזירות. להתפלל ולהיות פשוטות ותמימות. Oh,
וכולי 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 וכולי. פולן קצת, בהומור מסוים, כותב מכתב לחברים שלו ואומר, אני מצטער להגיד לכם, אנחנו באמצע המאה ה-20, אבל הנזירות הקרמליטיות יודעות לשיר רק מוזיקה טונלית. כיוון שבאותה תקופה כבר כולם השתגעו עם הטונליות וזה וזה וזה, אבל אצלי הנזירות שרות מוזיקה טונלית, כי זה מה שיודעות לשיר הנזירות. בעצם זה השפה המוזיקלית שלו, רק הוא מסביר את זה ככה בבדיחות הדעת, זה לא אני, זה הנזירות שלי ששרות ככה. ועכשיו שזה מגיע החלק של השירת הללויה של הנזירות, אנחנו יכולים בעצם להבין קצת את הראש של אבי מרורי רורי בו, וכולם עונים לו. מוזיקה נורא פשוטה, נכון? אתה שומע את המנגינות האלה, מה עושה אותה מיוחדות וצרפתיות? שמתחת לזה יש את ההרמוניה הפולנקית. המונות עשירות, תמיד דספטקורדים וכולי. בקיצור, האב ומריה וההרמוניות הפשוטות שלה, שהמנגינה הפשוטה, הכמעט כמו איזושהי תפילה מספר התפילות הנוצרי, ביחד עם ההרמוניה השירה, מערכה בית שירת הללויה של הנזירות. מה דעתכם? מוזיקה יפה, נכון? מוזיקה יפה, בייחוד הקטעים המקהלתיים, בייחוד שמתחילים עם מזמורי הדת ועוזבים קצת את הפרלנדו הזה שכל הזמן מדברים פה באנגלית, אבל שם בצרפתית במקור, אז אתה שומע את המנגינות היפות של פולנג ואתה שומע את ההרמוניה, אחי אתה נהנה מההרמוניה. מזכיר קצת שנסונים צרפתיים וכולי, אתה נכנס לתוך עולם מאוד מאוד סנסואלי. עכשיו אני רוצה לקדם את העלילה. אל המנזר מגיע אחיה של בלנש, הנזירה שלנו, מתחנן בפניה שתעזוב את המנזר ותחזור הביתה לאביהם, כיוון שבאוויר יש כבר שמועות
המהפכה עומדת לסגור את כל הכנסיות, את כל המנזרים, איכשהו לסלק את כולם, להרוג את כולם אפילו. זה לא מקום בטוח היום להיות במנזר, תחזרי ותטפלי באוויר שנשאר לבד, אביה שעוד מעט יוודא לנו שהוא עלה לגיליוטינה, כי הוא היה מהאצולה כמובן, אז הוא גם ילך כמובן. ומגיע אח שלה סוף סוף קול גברי. אנחנו מחכים כבר לזה, יש לנו בדרך כלל כל הזמן את הקולות הנשים, יש לנו את הכומר ויש לנו את אחיה, וזה כל כך נחמד לשמוע פתאום בתוך כל ההמולה הנשית הזאת של הנזירות, החסודות, פתאום, והוא אומר לה, היזהרי, את מרגישה שאת במקום בטוח, אבל המקום הזה הוא לא בטוח. והיא אומרת לו, אל תתייחס אליי כמו אחותך הקטנה, אני לא עשייה הקטנה שאיתה גדלת, אני כבר, מה שקרוי, אחות לאלוהים, אני מקדישה את עצמי לאלוהים, ולכן אני בטוחה פה במנזר. האח והאחות מנסה לשכנע את בלנש לעזוב את המנזר מחשש לביטחונה. ונמשיך הלאה, אחת האריות הגדולות שיש לנו באופרה הזאת, שיש בה מעט אריות, זה האריה של בלנש אחרי שמגיע אחיה, והיא אומרת לו כבר, אינני עשה את ממה יותר, אני משרתת של אלוהים. תשמעו, אריה נורא יפה. Oh,
וכאן מתחילה העלייה. I feel nothing but respect for you. אנחנו ממשיכים הלאה, מגיע הכומר שבדרך כלל הוא מנהל את התפילות של הנזירות בנפרד מהם, כי הוא אומר שהמצב מסוכן כל כך, רודפים מכורך כל הכמרים והורגים את כולם, הוא בורח ומחליט שהם יעשו את המיסה האחרונה לפני שהוא נעלם ועוזב, ויוצר איזו תפילה משותפת האחרונה, הוא והנזירות, לפני פרידתו מהם. My faithful daughters, I think that some among you already have heard what I'm now about to say. There are those who'd keep me from performing my duties, and the mass I've just completed here will be my last. המון פורץ למנזר ומגיע האיש מטעם המהפכה ומודיע להם, אתם צריכים לעזוב תוך כמה שעות את המנזר. המנזר נמכר, כל רכוש הכנסייה הולך לטובת המהפכה כמובן, אתם צריכים לעזוב. הדבר היחיד שמבקשת אם המנזר, תנו לנו לפחות להחליף בגדים, אנחנו לא יכולים לצאת מהמנזר כשאנחנו לבושים בבגדי נזירות, וזהו, עושה להם את הג'סטה ונותן להם לעשות את זה. ההמון צובע על דלתות המנזר. I have waited far too long. What will
הכומר מנסה לברוח וכבר מבין שזה מאוחר מדי. נכנס נציג המהפכה ומודיע להם את גזר הדין. צריכים לעזוב את המנזר. הנזירות מתאספות ומחליטות למות על קידוש השם. אם אנחנו צריכים לעזוב את המנזר, מעדיף לנו ועושים מה שקוראי הצבעה, והצבעה היא פה אחד, שאנחנו נעזוב ונלך אל הגיליוטינה, וזה ככה נממש כאילו את האמונה שלנו ואת ביטחוננו באלוהים. בלנש היחידה שברגע האחרון בורחת מהמנזר ומתחבד בבית אביה, אבל ברגע שבתמונה האחרונה תראו שהנזירות לאט לאט מתקדמות לעבר גיליוטינה ומוצאות להורג, גם היא ברגע האחרון, אחרי שכל הנזירות מוצאות להורג, גם היא עולה ומקריבה את עצמה על המזבח, וככה מסתיים הסיפור שלנו. וכאן מגיעה מוזיקה מאוד מאוד מיוחדת, הפקודה של מפקד המשמרות המהפכה, נדלג עליה. וכאן היא מספרת שאביה הוצא להורג לפני כמה ימים. הנזירות מובאות אל הכלא, שם הן מחליטות פה אחד ש...
זה יהיה הגורל המשותף שלהם, למות על קידוש השם, וכאן מגיעה הסצנה האחרונה, שאותה זוכרים יותר מכל מה שראיתם עד הרגע הזה, הרגע שבו, בכיכר הזאת שבה מוצבת הגיליוטינה, איך הנזירות לאט לאט מתקדמות, וכל פעם בתזמורת שהגיליוטינה נופלת, יש איזה אפקט תזמורתי, בום כזה באיזה כלי הקשה, תשמעו את זה תקף, זה אומר, הגיליוטינה נפלה ועוד נזירה הלכה, וכל זה מלווה במוזיקה מדהימה, לוקח פולנק את הטקסט של סלווה רג'ינה, סלווה רג'ינה זה סלווה רג'ינה, מאדר מיזריקורדיה, או קווין מאדר אוף מרסי, אור סוויט מאדר אנד הופ, בקיצור, תפילה למריה הקדושה, תפילה שכל נוצרי מכיר אותה, ופולנק מסדר לנו מוזיקה שהיא בחלקה תפילה, וחלקה איזה מצעד, מה שקרוי מצעד המוות. כל פעם פוסד, פוסד, והנזירות, מנגינה נפלאה, זה יוצא תמונה מאוד מאוד מרשימה, ששרות לנו את סלווה רג'ינה, מאדר מיזריקורדיה, ככה מתנהל המצעד הזה. שימו לב, התזמורת מתחילה עם המצעד. בום, בום. סלווה רג'ינה, מאדר מיזריקורדיה. סלווה רג'ינה, מאדר מיזריקורדיה. אתם תבואו, זה הגיליוטינה.
לאנש מצטרפת ברגע האחרון. השיחות עם הקרמליטים באופרה הישראלית לכאורה מנותק לגמרי, אבל בעולם המשוגע שבו אנחנו נמצאים עם כל הכיתות והאמונות, יכול להיות שזה בכל זאת קשור למה שאנחנו חווים בימים אלה. אבל מוזיקה מעניינת, וזו הזדמנות לשמוע יצירה שלא שמענו עד היום. תודה ולהתראות.